שלום לכולם, הפעם אני רוצה לדבר על אחד הנושאים החשובים ביותר בדרך של האדם אל האושר, אחד הדברים החשובים ביותר. והדבר שבעצם אני רוצה לומר, אם צריך בעצם לסכם את כל המסר של כל מה שאני הולך להגיד, זה שמי שרוצה להרגיש טוב צריך לא לפחד להרגיש רע. ואני אסביר. הדבר היחיד שהאדם צריך או רצוי או מומלץ לאדם ללכת אחריו, זאת האמת. הרעיון הוא שברגע שהאדם רוצה להרגיש טוב ורוצה להרגיש טוב באמת, לשם כך האדם צריך לא לפחד מלהרגיש רע. מה זאת אומרת? משל למה הדבר דומה? הדבר דומה לאדם שנמצא בבית כלא עבד, ועכשיו מישהו בא והאדם הזה שנמצא בבית כלא, הוא בכלל היה פעם מלך גדול, או פעם היה איזה בן מלך, שהוא עכשיו נלקח לשבי. עכשיו, ברגע שהאדם נמצא בשבי, הוא כבר מתרגל לכך שהוא בשבי, והוא כבר רגיל לעבודה הקשה, והוא כבר רגיל לסדר יום, אבל אף על פי כן, בתוך תוכו, האדם יודע את האמת, בתוך תוכו, בתת מודע של האדם, כשהוא נמצא בבית הכלא, וכשנדמה לו שכביכול החיים שלו בכלא טובים, אף על פי כן יש בתוך האדם דבר שלא באמת מרוצה מהמציאות, כי האדם בתוך תוכו יודע שמצד האמת הוא יכול לא להיות בכלא. ואם עכשיו מישהו בא לאדם הזה בבית הכלא ומנסה להסביר לו, אתה יודע, אתה לא חייב להישאר פה בכלא, אתה יכול לצאת מהכלא, מה התגובה המיידית שנוצרת אצל האדם שנמצא בבית כלא? תגובה של כעס, תגובה של עצבים. הוא בא לבן אדם שהסביר לו שהוא לא צריך להיות בכלא ומתלונן, אומר לו, תקשיב, אתה הרסת לי את היום, כי עד עכשיו אני כבר הייתי רגיל להיות בכלא, ועכשיו אתה מספר לי שאני לא צריך להיות בכלא, שאני בכלל פעם הייתי איזה מלך גדול, שפעם הייתי אדם חופשי, ועכשיו אתה מנסה, ואתה עכשיו הורס לי את החיים בזה שאתה מספר לי שאני בכלל לא צריך להיות כאן. וכמובן שיש בדבר הזה איזה שמץ של אמת, כי באמת האדם כבר התרגל לסבול, ופתאום מישהו בא ומספר לו שהוא לא צריך לסבול ושהוא יכול לצאת לחופשי. אבל אף על פי כן, מצד האמת האמיתית, אם האדם באמת היה מרוצה בבית הכלא, הוא לא היה מטריד אותו שמישהו אומר לו פעם היית מלך. זאת אומרת, אם האדם בבית הכלא היה מרגיש כמו שהוא הרגיש כאשר הוא היה מלך, לא היה מטריד אותו שמישהו אומר לו, תקשיב, אתה יודע, פעם היית מלך. בסדר, פעם הייתי מלך, גם היום אני מלך. אלא מה? שכשהאדם נמצא בבית כלא, הוא לא מרוצה מזה בשלמות. אף אחד בבית הכלא לא מרגיש שהוא מלך. למה? כי האדם בתוך תוכו יודע את האמת, הוא יודע שפעם הוא היה מלך ועכשיו הוא עושה דברים נגד רצונו. וברגע שהאדם מבחוץ בא לבן אדם שבבית הכלא ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, פעם היית מלך, אתה לא חייב להישאר פה בבית הכלא. אז מה שבעצם קורה אצל האדם שנמצא בבית כלא, אחרי יש לו שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לנסות להתעמק במה שאמרו לו, ולנסות לחשוב, אוקיי, איך אני חוזר להיות מלך. ואפשרות שנייה זה להגיד, עזוב, אני רוצה להישאר בכלא, אל תפריעו לי. ולשני הצדדים יש כביכול יתרונות וחסרונות, כי מצד אחד, להישאר בכלא זה הכי קל, אני כבר רגיל לסבול, בוא נמשיך לסבול, מה יכול להיות? אבל מצד שני, עכשיו לצאת מהכלא, אם עכשיו אותו האדם שפעם היה מלך ושעכשיו הוא נמצא בכלא, אם הוא ינסה לחשוב על מה שבעצם גילו לו, שהוא בכלל פעם היה מלך ושבכלל הוא בטעות נמצא כאן ושהוא יכול לצאת מכאן, הדבר הזה יכול ליצור אצלו הרבה מאוד כעסים, למה אני נמצא בכלא ומי מתעלל בי ואולי אני לא אצליח למצוא את הדרך החוצה וכו' וכו'. כי הרבה יותר קשה להיות בבית כלא כשאתה יודע שאתה מלך, מאשר להיות בבית כלא כשאתה לא יודע שאתה מלך. ולכן כשמישהו בא לבית הכלא ומגלה לך, תקשיב, פעם היית מלך, אתה לא צריך להיות בבית כלא, אז אתה יכול לצאת ממנו, אז במילא האינסטינקט הראשוני הוא בעצם גורם לך לחיות יותר קשה. כי אתה עד עכשיו חשבת שאתה עבד ושאתה צריך להיות עבד, ועכשיו מישהו מגלה לך שאתה בכלל מלך, אתה בכלל לא צריך להיות כאן. והעניין הוא שבתוך האדם, בתוך תוכו, הוא יודע את האמת. זאת אומרת, כל אדם בתוך תוכו יודע שמצד האמת הוא לא צריך להיות בבית כלא. למה? כי אם האדם באמת היה חושב שהוא צריך להיות בבית הכלא, הוא היה מאושר בבית הכלא, הוא היה מרגיש מלך בתוך הבית כלא, כי מבחינתו זה המושלם להיות בבית הכלא. אבל האדם בתוך תוכו תמיד הוא יודע שהוא לא באמת צריך להיות כאן, יש משהו אחר יותר טוב, ולכן האדם אף פעם לא מאושר. עכשיו, ולכן כשמספרים לאדם בבית הכלא שהוא פעם היה מלך, אז ההצעה האמיתית שצריך לתת לאדם הזה זה, תקשיב, אל תפחד,
כי אם פעם היית מלך, רצוי מאוד שתדע על כך ותגלה איך אתה יוצא מכאן ואיך אתה חוזר להיות מלך, במקום להמשיך לעבוד כאן כמו עבד, חטפו אותך בסדר גמור. אבל בוא תגלה, יש גם עולם אחר בחוץ, אתה לא חייב להישאר כאן לעבוד כמו עבד. ואם תגלה שאין דרך לצאת החוצה, זאת אומרת, אוקיי, יכול להיות שאתה, אוקיי, יכול להיות שתגלה שאתה מלך, ותגלה שבטעות הגעת לכאן, ותנסה לצאת ותגלה שאין דרך. אוקיי, אבל לפחות תהיה בטוח ב-100% שאין דרך לצאת מכאן. ואם תהיה ב-100% בטוח שאין דרך לצאת מכאן, אז אתה תשלים בשלמות עם זה שאתה כאן, ואז גם כאן אתה תרגיש שאתה מלך. ואני אסביר, ואני אחדד את העניין. הנושא פשוט. בן אדם נמצא בבית הכלא. בתוך תוכו, האדם חושב, אולי יש אפשרות לצאת מהבית כלא, אולי אין אפשרות. ולכן האדם אף פעם לא ממש מרוצה בבית הכלא. למה? הוא תמיד אומר, אולי יש בכל זאת אפשרות לצאת מבית הכלא ואני לא יודע עליה. ואז פתאום מישהו בא לאדם ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, אתה פעם היית מלך, אתה בכלל לא צריך להיות כאן, יש דרך לצאת מכאן. עכשיו, מה שהאדם באמת צריך לעשות, זה להגיד, רגע, בוא נבדוק את מה שאמרו לי. אמרו לי שאני כרגע לא אמור להיות כאן בבית הכלא ושאני יכול לצאת ממנו. בוא נבדוק את זה. אם יתברר שזה נכון, אז עוד יותר טוב, אז יצאתי מבית הכלא עוד יותר טוב. ואם יתברר שזה לא נכון, אז למרות שבטווח המיידי, בטווח הקצר ביותר, אני אומנם ירגיש רע מכך שניסיתי לצאת מהבית הכלא למרות שלא יכולתי לצאת ממנו, אבל אף על פי כן אני לפחות אדע בוודאות שאני לא יכול לצאת מבית הכלא. ואם אני אדע בוודאות שאני לא יכול לצאת מבית הכלא, אז אני ארגיש טוב גם בבית הכלא. כי הסבל של האדם, כפי שהסברנו המון פעמים, הוא לא בגלל שהאדם נמצא בבית הכלא. זה שאתה בבית כלא זה בסדר גמור. העניין הוא שאתה לא רוצה להיות בבית הכלא. הסבל הוא לא במה שקורה. הסבל הוא מכך שהאדם לא רוצה את מה שקורה. זאת אומרת שהאדם נמצא בבית כלא, הוא לא סובל מכך שהוא בבית כלא. הוא סובל מכך שהוא לא רוצה להיות בבית כלא. והאדם לא רוצה להיות בבית כלא בגלל שאיכשהו בתוך תוכו הוא חושב שזה לא מחויב המציאות שהוא יהיה בבית כלא. הוא אומר, אני אולי יכול לצאת מבית הכלא, זה לא מחויב שאני אהיה כאן. וברגע שאדם נמצא בבית כלא, והוא בתוך תוכו מספיק מחשבה אחת הכי קטנה, שהוא בתוך תוכו חושב, אולי יש סיכוי שאני אצא מבית הכלא, הוא תמיד הרגיש רע מכך שהוא בבית הכלא. כי תמיד המצפון שלו יגיד לו, רגע, אבל אולי אתה לא מחויב לעשות את הדבר הזה, אולי אתה בכלל יכול לצאת מכאן. ולכן האדם צריך להגיד, אוקיי, עכשיו מישהו גילה לי שיש דרך לצאת מבית הכלא, בוא נבדוק את זה. אם יש דרך לצאת מבית הכלא, אז הרווחתי. ואם אין דרך לצאת מבית הכלא, אני רוצה לדעת את זה בוודאות. ועד שאני לא, כי עד שהאדם לא ידע בוודאות שאין דרך לצאת מבית הכלא, הוא תמיד ימשיך להרגיש רע בבית הכלא, כי הוא תמיד ירצה לצאת מבית הכלא. למרות שבן אדם אומר, לא אכפת לי להישאר פה, אבל אף על פי כן, בתוך תוכו הוא תמיד רוצה לצאת מבית הכלא. והבן אדם צריך לחפש מה האמת, לשאול את עצמו מה האמת, או שיש אפשרות לצאת מבית הכלא הזה, או שלא. ואם יש אפשרות, אני רוצה לדעת עליה, אבל לצאת מכאן. ואם אין אפשרות, גם אז אני רוצה לדעת, אבל אני רוצה לדעת שאין אפשרות לצאת מבית הכלא. אני לא רוצה להאמין שאין אפשרות לצאת מבית הכלא, אני רוצה לדעת, ואם אני יודע שאין אפשרות לצאת מבית הכלא בוודאות מוחלטת, בשלמות שאין שלמות אחריה, אני אהיה ברור לי שאי אפשר לצאת מבית הכלא, אז אני ממילא אהיה שלם עם זה שאני בתוך הבית כלא, וגם אז אני ארגיש טוב בדיוק כאילו שיצאתי ממנו, כי אז לא יהיה כבר את הקונפליקט של אם לצאת או להישאר. ואיך האדם יכול לגלות בשלמות אם באמת יש דרך לצאת מבית הכלא או לא? קודם כל, על ידי זה שהוא לא מפחד. אל תפחד להתמודד. יש אמת, תמיד בן אדם צריך לזכור, המזל הגדול הוא זה שיש אמת. זאת אומרת, או שיש אפשרות לצאת מבית הכלא או שאין אפשרות. יכול להיות שאתה לא יכול לגלות את האמת, יכול להיות שהאמת נראית לך רחוקה מדי, יכול להיות שאין לך מושג איך בודקים מה האמת, אבל האמת קיימת, או שיש דרך או שאין דרך. ובן אדם פשוט צריך לחפש ולבדוק את האמת ולנסות לגלות מה האמת, האם אני יכול לצאת מכאן או לא יכול לצאת מכאן. וזה כמובן היה המשל. והנמשל, ורק נסיים את המשל, המשל הוא שבכל אחת מהאפשרויות, גם אם האדם יגלה שיש דרך לצאת, וגם אם הוא יגלה שאין דרך לצאת, בכל אחת מהמקרים, בכל מקרה בסופו של דבר הוא יהיה מאושר בשלמות. כי אם יש דרך לצאת, אז תצא. ואם אין דרך לצאת, אז בכל מקרה עכשיו אתה יודע שאין דרך לצאת, ואז אתה כבר משלים עם זה שאתה בבית הכלא. אבל עכשיו אתה באמת משלים עם זה, עכשיו אתה לא קם הבוקר ואומר, אני רוצה לצאת מפה כי אולי יש דרך, כי אתה יודע שאין דרך לצאת. לכן גם אם בן אדם יגלה שיש, גם בן אדם יגלה שאין, בכל מקרה מצבו יסתדר. נכון שבדרך זה קשה, אבל אף על פי כן, עד רבה, תגלה יותר מהר, תגיע יותר מהר לפתרון. והנמשל של הסיפור הזה, זה על האדם. האדם נמצא בבית כלא. מה זאת אומרת האדם נמצא בבית כלא? כל אחד ואחד מבני האדם בעולם נמצא בבית כלא. בית כלא של מי? של מה? מי המנהל של הבית כלא הזה? מי נמצא בבית כלא הזה? התשובה הפשוטה. האדם נמצא בבית כלא של הרצון שלו.
יש לאדם רצון, ובבית כלא, לדוגמה, נותנים לאדם לפעמים חופשה, יש לו לפחות שעה מנוחה ביום, יש לו זמן פנוי, יש לו לפחות איזה קצת חופש. אבל בבית הכלא של העולם שלנו אין לאדם חופש. האדם 24 שעות בממה, 365 יום בשנה, כל יום כל היום, עובד. אצל מי האדם עובד? ללא ימי חופשה, ללא ימי מחלה, ללא שביתות, ללא יכולת לשבות, ללא יכולת להתלונן, ללא יכולת להגיש שירור, ללא שום דבר. אצל מי האדם עובד? אצל הרצון שלו.